אנחנו בפרק של בלובס, אני ונירן. אז אני החלטתי לעשות פרק של בלובס. כמו שאתם רואים, התחיל. נירן הולך לדבר איתי, פשוט הוא איתה. הלו נירן. נירן, אתה שומע? אני מצלם. מה? אני מצלם. תיכנס איפה שרציתי. תזכיר לי שוב איפה? קבוצות 200 התפצלות ישנה. אוקיי, נראה, בוא נשחק. אני כבר התחלתי. רגע, אני רוצה להגביר את הכל. אני נכנסתי לבלובס, אבל זה לא נותן לי משהו. אוקיי, תעשה משהו. כן, הכל בשביל להיות עם החבר הכי טוב שלי. וואלה, אני הכחול. נירן, אתה כחול? אבל אמרתי לך, משהו לא עובד בבלובס. כן, זוכר, כן. אז כרגע שמעתם את נירן. אולי אני לא יודע, אני חייב לחזור להקלטה של מישהו ענקי. היה נעים מאוד להכיר אותך. אני אעזור לו להתחבר. תתחבר סתם לא רציתי להגיד את הקללה. כי קללה תהיה קללה ממש רעה. אתם מבינים אותי, נכון? נכון צופים? אוקיי, צופים. אני מבקש מכם. אולי אני אוהב אצליח. אמרתי, לא מזכר על זה. אולי שיט! לא, תאכל אותו. לא. אתה לא... יופי. אל תיתן לו לאכול אותך. אולי שיט, מה קורה פה? אני הולך ישר לאל אחד. אני הולך להיפגש שם עם נירן. נכון, פוצץ אותה? כן. אז תכלס, אז נירן תהיה איתנו. הולי שיט! אבל לפחות אנחנו מקום שני. וואי. אני הולך ישר לאחד. פה נירן. הנה מישהו. עולם וירטואלי, אני שונא אותך. בוא נאכל אותך. הלו נירן! מה קרה פה? מה איך אני יכול לאכול אותו בעולם וירטואלי? זה לא הגיוני. איזה באג. הלו נירן? מה? אתה נכנסת לבלובס? כן. אוקיי, איפה אתה? באיזו קבוצה אתה? אני לא כל כך יודע, כי איזה צבע זה? אני היחיד פה שהוא צהוב. אז בטח אתה, קבוצה ירוקה. אוי, אתה קבוצה ירוקה. אני כחולה. שיט. אל תדאג, אנחנו נקרוא לקבוצה שלנו ואוהב אחת את השנייה. אוקיי, גם ככה זה לא יהיה כזה מעשה גרוע. עוד מעט. אוקיי, יש לי אסטרטגיה. איפה אתה? אושו. מה? כלום. אז נירן, אני באחד. אוקיי. אני הולך להגיע לך. אמא. מי? אתה רואה כרגע כחול ענקי? כן. היי! ואתה רואה את הכחול הזה שפה? שרודף אחרי... כן, זה אני. גם אני עוד רואה ירוק שרודף אחריי. כן, זה אתה. אל תהרוג את החבר שלי. אתה לא תהרוג אותו. כך. אוי שיט. לא, כן, תאכל אותו, אני בוגד אכלו אותך, נכון? כן. שיט. אברהם, אני לא יודע למה, אני כל פעם,
כל פעם אני צבע שונה שהוא לא של אף סתם. עכשיו אני סגול. עכשיו אתה אדומים. כן, נראינו אדומים, איזה חבל. מה, אנחנו במקום אחרון, לא לשיט, אני חייב לפרק את כולם פה. קר פה. 5, 2, 9, 4, 8, 1. עוד תה! לא הייתי מורכז. איך הבאתי בצבעים את הבקבוק? פאק, הולך לאכול אותי! לא! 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 עוד פעם. לא! לא! אני ערק! אני מקום ראשון! וואו! הלו, נירן. נירן, עכשיו אני הולך ל-A1, גם אתה תלך, עכשיו אני ירוק. לא, גם אני ירוק עכשיו. יש! אל תעשה שיאכלו אותך, אוקיי? רגע, נראה לי שאני כחול, אני לא יכול לאכול כחולים פה. זה ירוק, אבל אני... אומייגאד, נראה לי שיש לי בגים בצבעים. גם לי יש בגים בצבעים. אבל אני... לא כזה. אבל ממש, תשמע, כן, יש לי בגים בצבעים, אני אומר לך. אני עכשיו צהוב, אני נוגע בכחול, אני לא אוכל אותו. כן, תראה. אני ב-A1 מחכה לך. אתה פתוח? כן, ואיזה מישהו... חייב לעשות כספים. איפה אתה? ב-A1, אבל מישהו רודף אחריי. מה? מישהו רודף אחריי ב-A1. הוא לא כזה גדול, אני אומר לך. הוא לא כזה גדול. לא עושה בלגן בחדר שלך, אני לא אוהב אותו. אז רגע, היה פה איזה בלגן. אז אני אחזור לכם שנראה נהיה פה. הלו נירן, אכלתי מישהו. אני רוצה להגיד לך משהו, אני חייב ללכת. לאיפה? אתה אמר שאני אפסיק עם הטלפון, בסדר? אוקיי. שיט, אז נירן לא יכול לשחק על זה. אז בסרט הוא מת. לא, אני חייב לנקום את נקמתי, שיט. יש! קיוויתי שזה יקרה. יאללה. תכריח אותי. תכריח אותי. טוב, מצלמים את זה ואני פה. חי. יש! אני חי. זה ממי? אז כן, נירן לא משחק איתנו. אבא שלו אמר לו, בואי זה. אני בכלל לא רואה אני רק רואה נקודה קטנה של איזה גדול אני. פאק, יש פה מישהו יותר גדול. מה? לא נראה לי שזה היחיד. אני אנסה לאכול אותו, סתם. אני אנסה לאכול אותו אחד. לא, זה מסוכן. זה מסוכן מדי. מסוכן. לא רוצה. שלום. אני יכול לעזור לך. מה יש לו? בטח עדיין לא נכנס לגרסה הזאת ולא יודע מה יקרה פה. יאללה. אז אין לי מושג מה יקרה שלנו. 338. תכלס, מי שלא ידע, אני טמבל סתם. כי מי אומר לעצמו שהוא טמבל, כי זה לא הגיוני. הנה.
אל תאכלו אותי. שונא אותך, אני יכול לאכול אותך. אל תאכל אותי. שונא אותך. שונא אותך. בום, מגיע לך. לא חשבתי שזה הוא. תכלס אני לא אוהב את השחקן הזה. אם לא נעלבת, אני מצטער יותר מדי. אני מצטער בולזאי, אבל אני לפעמים לא סובל אותך, כי אתה כל זמן אוכל אותי. אז משהו, אני נראה לא פה. בקשת, אני הולך לאכול פה. יש! כן! אני לא רוצה לעשות רווח. תאכל אותו, סתם. אני לא הייתי לך לאכול אותו, אני היחיד שפה אוכל אותו. אני ליד הענק הזה. שיט, אני אף מפה. עולם וירטואלי. תכלס, אני לא רוצה לעשות רווח, זה די מעצבן אותי סתם. קבלוש! מה? קבלוש! למה זה לא... מה? בזבזתי על עולם וירטואלי. אני אוכל אותה. אני אוכל אותו או אותה. אין לי זה. אתם רואים... כן, אני אעשה את זה. איי, זה קשה. היא נלחמת פה. אוי. רוצה שאני אעשה למטה. היא תקבל למטה. אבל שאתה מנסה למשוך אותי לעוקצן. הוא משך אותי. נראה לי. לא יודע מה היא. או מה הוא. להתחבר מיד. אני לא רוצה להתחצף אליך עולם וירטואלי, אבל אני אעסוק יותר במך. יאללה! סליחה, אני סתרתי לכם כל זמן. יאללה, אני אנסה לאכול את... לא! פאק, אומייגאד! לא! אני יכול אותי. עופי פה. לא! אני עפי פה. סליחה צופים שאני מסתיר לכם בקטע הכי אכזרי, אבל... אוי לי שיט! אני לאכול אותי. אני אעמוד פה וננסה להתחבר. הנה, אני אנסה להתחבר. יש לי קסם פה איך להתחבר, פשוט הרב לעשות באמצע איפה שאתה רוצה להתחבר. הנה, רואה, זה קל. אני רוצה להתחבר פה, רגע. עכשיו אתם רואים, זה קל. יותר מדי קל. היי, זו קבוצה אדומה. אני רואה אותו פה, כן, זו קבוצה אדומה, כן, שמתי לב. אני יודע שזו קבוצה אדומה. וואו, אני רואה את הקבוצה הכחולה בשום מקום. אני אומר לכם, לא בשום מקום אני רואה. אני רק, תראו אפילו. תראו את הטבלה. תראו. רואים איזה לא מצלחים הם? תכלס, מה אני עושה פה? סתם. אני ב-5. מה אני אמור לעשות פה? משעמם לי. אני אחזור לכם שמשהו מענה יקרה. אומייגאד! אני הולך להתמודד מולו. הולי שיט! אני בורח מפה! אוקיי, משהו דרמטי פה קרה. פאק!
אני אנסה להתמודד מולו. אני מאחל לעצמי. המשך יבוא.